לכן הבעל שם טוב הקדוש, תקשיבו טוב טוב, אם זה נחתום בעזרת השם. רבי ישראל הבעל שם טוב, זכותו תגן על כולכם, אמן. היה קדוש עליון, לא היה צדיק כמוהו בדור שלו, אין דבר כזה. ורבי ישראל בעל שם טוב יום אחד אמרו לו מהשמיים, מורנו ורבנו הבעל שם טוב, יש מישהו שעובד את בורא עולם יותר טוב ממך. אתה יודע איזה, מה זה? יש מישהו שעובד את הקדוש ברוך הוא יותר ממך? הוא לא עכשיו חס שלום קינה, כן, אתם מבינים? מה, מי זה? אני רוצה לראות אותו, ללמוד ממנו. אמרו לו, אין בעיה, תתחיל ללכת. הוא סיפר את הסיפור הזה, בעל שם טוב. ווייז אנחנו שמים לך. שמו לו ווייז, הלך ימין, השמאל, עד הכרכרה, עניינים, כל מה שצריך. הגיע למקום, אמרו לו, הגעת ליעד, תמתין. הוא מגיע למקום, הוא רואה אדם, רואה צון, עיזים, כבשים. הוא אומר, תשמע, לא יודע, גם משה רבנו היה רואה צון, גם אברהם אבינו, בוא נראה, אולי זה צדיק נסתר, לא יודע. מחכה 5 דקות, 10 דקות, חצי שעה, שעה, בן אדם, כלום, שום תפילה, שום דבר, תהילים, משהו, אולי משהו. כלום. בקיצור, הוא פתאום רואה את הבן אדם הזה עומד, אומר, ריבונו של עולם, כשהייתי תינוק, ההורים נפטרו, לקח אותי הפריץ על גוי, גדלתי אצל גויים, אני לא יודע כוח טוב, לא יודע כלום, עם ישראל, מתפללים אליך תפילת שחרית, אומרים לך תודה, פסוקי דזמרה, עניינים, אני לא יודע כלום, אני רוצה להגיד לך תודה, איך אני אעשה? בעולם אני לא יודע להתפלל, אתה יודע מה, אין לי גם סידור. אבל אני עכשיו אעשה ריקודים וניגונים לכבודך. ואתה בורא עולם, תיקח את הניגונים והריקודים הללו, כאילו מתחת כיסא הגבות, כאילו כיוונתי בכל הכוונות של התפילות של עם ישראל. שמעו. הבעל שם טוב יושב בצד, פתאום רואה את הבן אדם עושה גלגלונים, עניינים, סלטות. הוא אומר, מה נעמד זה הבן אדם הזה, לא נורמלי. צדיק, עניינים, עובד את השם יותר טוב, בוא נראה. אתה בן אדם סלט אותי עניינים, לא מבין מה זה. שעתיים, שלוש חולפות, ככה, שעות עוברות, חולפות, פתאום עוד פעם הבן אדם הזה קם, ריבונו של עולם, תשמע, אבא לשב השמיים, כמה טוב אתה, איך אתה שומר על עם ישראל ככה בגלות, בעולם הלוואי יכלתי לעבוד אותך, איך אני יכול לעבוד אותך ושמח אותך, מה אני יכול לעשות? אני, אין לי סידור, אין לי גמרא, אין לי כלום, לא יודע מה לעשות. אבל אתה יודע מה בורא עולם? נזכרתי, יש לי שופר בתיק שלי, באלקוט. אני מוציא את השופר ועכשיו אני אתקע לך הכי חזק, זה יעלה לך בעזרת השם, עם כל התפילות של עם ישראל, כאילו כיוונתי בכל הכוונות. הוא לקח את השופר ובא שם אותו בצד. אתה מכיר את אלה שמנסים לתקוע ולא הולך להם? הוא נהיה אדום. והוא עד שהוא נפל. בא שם אותו בצד, אומר, בוא נענו, מה זה זה? קוקו לחלוטין, אחי. ממתין! מתחילה השמש לשקוע, פתאום הוא נעמד עוד פעם. ריבונו של עולם, כמה טוב אתה עושה לעולם, אתה מחיה את כולם, עוזר לכולם, נותן לכולם, נותן לחם לאכול בשר, ריבונו של... אתה עושה הכל טוב! איזה טוב אתה, השם. מה אני יכול לתת לך שישמח אותך? מה אני יכול לקרוא לפה עם העיזים כבשים? מה אני יכול לתת לך? אתה יודע מה בורא עולם נזכרתי? אתמול בלילה הפריץ עשה סעודה, הוא שתה הרבה יין, והוא מרוב שמחה לכל סועד בסעודה נתן דינר זהב ששווה מלא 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 כסף. והוא נמצא פה אצלי בתיק, בורא עולם. אומר בעל שם טוב, ראיתי את הבן אדם הזה מוציא, את אותו רועה צאן, מוציא את הדינר זהב, מרים את עיניו לשמיים ואומר, בורא עולם, את הדינר זהב הזה שקיבלתי ואני יכול להשתמש בו לעשות איתו הרבה דברים, אני רוצה לתת לך. אבל אנא ממך, אל תחזיר לי, תיקח אותו. אומר בעל שם טוב, ראיתי את אותו רועה צאן זורק את הדינר לשמיים. וראיתי בעיניי הקדושות איך יוצאת פיסת יד מן השמיים לוקחת את הדינר זהב. עמדתי, לא האמנתי למראה עיניי. ואז עמד אותו בחור, רועה צאן, אותו אדם, ואמר, ריבונו של עולם, שמעתי שאתה משלם שכר לאדם שמקיים מצוות ועושה דברים טובים. אולי עשיתי איזושהי מצווה בחיים שלי ומגיע לי שכר. אני מקדיש את השכר שלי, מגיע לי, לך, תיקח אותו, תהנה ממנו. בעל שם טוב צחק ואמר לתלמידים שלו, כשראיתי את אותו בחור הבנתי שבורא עולם רוצה דבר אחד, לב טהור ברע לי אלוהים, רוח נכון חדש בקרבי. בורא עולם רוצה את הלבבות שלנו, חבר'ה. שנרצה לעבוד אותו, נרצה להיות, נרצה, נסכים לוותר על דברים למה שהוא מבקש מאיתנו, למענו.
אם זה לוותר על מכנסיים, לשים חצאית. אם זה לוותר על שינה בבוקר, לקום לתפילה. אם זה לוותר על כל מיני הנאות בכל מיני מקומות שהם אסורים, אתה אומר, בשביל בעולם אני לא הולך לשם. כמו אותם נשים צדקניות שנתנו לבורא עולם את המראות שלהם, זה הדבר הכי חשוב שלה. ככה בעולם רוצה אותנו.